אני יודע מה אתם חושבים, לא, אני לא הומו, ככה זה רק נשמע. הסיפור שכילד הייתי דלוק על איזה מישהי בשם הילה, היה לה כל הדין ורציתי שהיא תאהב אותי בחזרה. ניסיתי לחכות את אופן הדיבור שלה וכנראה משהו מזה נטמע, והיום יש לי קצת מבטא של הומו, אולי זה לא כזה נורא, מבטא של הומו, סתם זה כן החיים שלי בדיחה. מבטא של הומו, לא לוקחים אותי ברצינות בעבודה. מבטא של הומו, יש לי חברים בנים. לא שומעים את הגיטרה? שומעים פצצה. ומתים לזיין לי את הצורה. אני יודע, זה יישמע לכם מוזר, אבל לא, אני לא הומו, ככה זה רק נשמע. קורה הרבה שתופסת אותי מישהי באיזה מסגרת, בלימודים או בצבא, תגיד יש לי שאלה אישית, אומרת ומיד אחרי כן משתאה. מה זה הדיבור הזה? מה כאילו אתה... מבטא? ובפנים שלה אפשר לחוש את המבוכה, אז אני מסביר לה שיש לי קצת מבטא של הומו, זה סוג של מחלה. מבטא של הומו לא יכול להסתובב במצעד הגאווה. מבטא של הומו, האימונים בחדר כושר רק מחדדים את האשליה. מבטא של הומו, בחורות מתאכזבות כשהן קולטות שאין לי חוש אופנה. כולכם באתם לפה הערב כי אתם מתים לזיין לי את הצורה. קלטתי אותך, סתם תודה שבאתם, מעריך את זה נורא. שלום, הולך